סימן זין סעיף א', הסימן שלנו עוסק בעניין של בירקס אשר יוצר. כתוב בשולחן ערוך, אדם שהטיל צרכיו צריך לברך אשר יוצר ולא יברך על נטילת ידיים. אף על פי שאחר כך הוא מתפלל, הוא לומד, בכל זאת הדין הוא שיברך רק בירקס אשר יוצר ולא על נטילת ידיים. הפריבגודי מסתפק, מה הדין אדם שיש לו שתי ספקות אם לברך בירקס על נטילת ידיים, כגון שהוא אכל דבר שטיבולו במשקה, שיש מי שסובר שעל פרי שטיבולו במשקה צריך ליטול ידיים בברכה, ויש גם מאן דאומר שסובר שאדם שהטיל ועשה צרכיו צריך ליטול ידיים לתפילה בברכה ולברך על נטילת ידיים. אז אמנם אנחנו פוסקים שבשני המקרים ייטול את ידיו ולא יברך על נטילת ידיים. אנחנו סוברים שאדם שאכל פרי שטיבולו במשקה ייטול את ידיו ולא יברך על נטילת ידיים. אנחנו סוברים שאדם שעשה צרכיו יברך רק אשר יוצר ולא על נטילת ידיים, אפילו אם הוא הולך לעסוק בתורה או להתפלל. אבל מה הדין כאשר שני הדברים מזדווגים לפונדק אחד? גם הוא הטיל את צרכיו והולך ללמוד, וגם יש לו נטילת ידיים על דבר שטיבולו במשקה. האם הספק ספייקה מצריך ברכה או לא? בכל מקרה מביא הביאור הלוכה בשם הספר ארצוי סחיים שהוא סובר שאדם שעשה צרכיו לגדולים יברך על נטילת ידיים כאשר אחר כך הוא הולך להתפלל. אבל המשתבורי מסיק שלא כמותו, אלא בכל מקרה אין לזוז מפסק השולחן אור שסובר שלעולם לא יברכו על נטילת ידיים אלא בבוקר, בשחריס. בשחריס, אדם שקם בבוקר, נוטל את ידיו ומברך על נטילת ידיים לפני התפילה. זה דבר אחד. דבר שני שיש כאן. מה הדין? אדם שהטיל את צרכיו פעם אחת, והוא השיח את דעתו מלהטיל את צרכיו פעם נוספת, והוא לא ברך אשר יוצר על הפעם הראשונה. אדם הטיל את צרכיו, לא ברך אשר יוצר על הפעם הראשונה, השיח דעתו, ושוב הוא הטיל את צרכיו בפעם שנייה, סובר השולחן ערוך שכשהוא נזכר אחרי הפעם השנייה, כשהוא נזכר אחרי הפעם השנייה שבעצם הוא לא ברך אשר יוצר על הפעם הראשונה, שיברך פעמיים. שיברך פעמיים בירקס אשר יוצר. אבל המשתבורי דוחה אותו, המשתבורי מביא שכשם שלגבי בירקס המוזוין, הדין הוא שאדם שאכל כמה פעמים, אפילו שהוא השיח דעתו בינתיים, אדם אכל סעודה אחת, השיח את דעתו מלאכול, אכל עוד פעם, אז בירקס המוזוין אחד פותר את שתי הסעודות, אותו דבר גם לגבי בירקס אשר יוצר, אשר יוצר אחד פותר את שני הפעמים. הוא לא צריך לברך שני פעמים על כל... הוא לא צריך לברך פעמיים אשר יוצר על כל פעם ופעם. ויתרה מזאת, המשתבורי מביא בסעיף קטן א', בסימן שלנו, הוא מביא מה הדין אדם מטיל את צרכיו והתחייב לברך בירקס אשר יוצר, אלא שהוא שכח, הוא לא ברך. מתי הוא נזכר שהוא לא ברך? כאשר הוא מרגיש צורך להטיל את צרכיו פעם שנייה, אז הוא נזכר שבעצם הוא לא ברך גם על הפעם הראשונה. נחלקו בזה הדעות. דעת הפרימגודים, כך מביא המשנה ברורי, הפרימגודים סובר שלפני שהוא מטיל, את צרכיו פעם שנייה, יברך אשר יוצר על הפעם הראשונה. אבל מביא המשנה ברורי בשם אשר יתשובה ובשם כמה אחרונים שסוברים שלו, שסוברים שמכיוון שהוא צריך פעם שנייה, לא יברך אשר יוצר על הפעם הראשונה, אלא ימתין שיתפנה פעם שנייה, ואז הוא יברך אשר יוצר אחד, כך אני מבין, על שני הפעמים הקודמות. יש כאן עוד נושא. מה הדין? אדם עומדים לפניו שתי ברכות. גם יש לו בירקס אשר יוצר, וגם יש לו ברכה אחרת. הוא למשל אכל איזשהו פרי, שהוא צריך לברך על הבויר הנפושס, הוא גם מטיל את צרכיו שהוא צריך לברך על זה אשר יוצר, מה יקדים?
יקדים את האשר יוצר, או יקדים את הבוירה נפושס על הפרי שהוא אכל? מביא המשנה ברורה שיקדים את בירקס אשר יוצר. ולמה? תודיר, ושאינוי תודיר, תודיר קודם. כיוון שאשר יוצר זה ברכה תדירה יותר, אז לכן זה קודם. יש כאן חידוש, כי תודיר בדרך כלל זה דברים שהם באים בחויבו. אבל דברים שהם תלויים, הם לא באים בחויבו. אז כאן אולי לא נאמר, כאן לכאורה לא נאמר הדין של תודיר שאינוי תודיר. כתוב כאן אבל לא ככה. ואולי אשר יוצר זה מוגדר כדבר שבחויבו, אולי יש לעיין בדבר הזה. נקרא עכשיו את הסעיפים בפנים. אומר השולחן אור סעיף א', כל היום כשעושה צרכיו, בין קטנים בין גדולים, מברך אשר יוצר. אשר יוצר בלבד, ולא יברך על נטילס ידיים. אף אם רוצה ללמוד או להתפלל מיד, גם אם הוא רוצה ללמוד ולהתפלל מיד אחרי שהוא הטיל את צרכיו, בכל זאת מברך ברכה אחת אשר יוצר, וזהו. היו ידיו מלוכלכות ששפשף בהם, הידיים שלו מלוכלכות, הוא שפשף, הוא קינח בידיים עצמם, אפילו אוכל אינו מברך על נטילס ידיים, אף על פי שידיו מלוכלכות, לא מברך על נטילס ידיים, אלא מה? אשר יוצר בלבד. וזה כמו שאמרתי קודם, יש כאן בביור הלוכה ספק, בשם הפרימגודי מניג שיש לו שני מחייבים, ששניהם מסופקים, הוא אכל טיבולוי במשקה וחוץ מזה הוא הטיל את צרכיו, האם מברך על נטילס ידיים? מחמת שתי הסיבות, אף על פי שכל אחת מהם אנחנו לא פוסקים שיברך מחמתה על נטילס ידיים, ואנחנו עוברים לסעיף ב', הטיל מים ולא שפשף, אף על פי שצריך לברך אשר יוצר, אין צריך ליטול לידיו, אלא משום נקיות או משום היקוין. הטלת הצרכים לבד לא מזקיקה נטילת ידיים. רק צריכים לברך אשר יוצר בלבד. אלא אם כן, הוא נגע במקומות המכוסים, במקומות המתונפים, אז הדין הוא שהוא צריך ליטול את ידיו. אבל אם הוא לא נגע במקומות המתונפים, הוא לא צריך ליטול את ידיו משום הטלת הצרכים לבד. ואנחנו עוברים לסעיף ג', הטיל מים והשיח דעתו מלהטיל מים, ואחר כך נמלח והטיל מים פעם אחרת. צריך לברך בית פעמים אשר יוצר. אדם הטיל את צרכיו פעם אחת, השיח דעתו, יש כאן הפסק. אחר כך שוב הטיל את צרכיו פעם שנייה, יברך שני פעמים, כי אשר יוצר השני לא עולה על הפעם הראשונה, כיוון שהוא השיח את דעתו בינתיים. אבל המשתבור מביא שחולקים על זה וסוברים ש... פעם אחת אשר יוצר עולה לשני פעמים, גם אם הוא השיח דעתו בינתיים. אין שיעור להשתין מים, אומר השולחן אור בסעיף ד'. אפילו טיפה אחת חייב לברך. שמסתם הנקב מלהוציא הטיפה ההיא, היה קשה לו וחייב להודות. גם על טיפה אחת, גם על זה חייבים להודות. ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן ח', שזה עוסק בהלכות ציצית. הסעיף הראשון בשולחן אורך אנחנו נלמד בעזרת השם שאדם חייב להתעטף בעמידה ולברך בעמידה. ההתעטפות עצמה בעמידה משום שכתוב לוחם. ואנחנו לומדים לוחם לוחם מאוימר ולכן ההתעטפות עצמה לבישת הציצית צריכה להיות בעמידה. והברכה גם היא צריכה להיות בעמידה כמו כל ברכס המצווס שהיא צריכה להיות בעמידה. המשנה ברורה מוסיף שאדם לא ילך דלת אמות, אומר המשנה ברורה, בלא ציצית. אז מיד אחרי שהוא נטל ידיים, ילבש את הציצית כדי לא ללכת ארבע אמות בלא ציצית. אני אקרא את השולחן אור בפנים, יתעטף בציצית ויברך מעומד. המשנה ברורה מוסיף שגם ההתעטפות עצמה צריכה להיות בעמידה, ולא ללכת ארבע אמות בלא ציצית.